Ito na yung ating bagong SSS na mobile app. Ayan. Sa mga hindi pa nakakapag-install, install nyo na. But, i-uninstall nyo muna yung luma. Okay, tapos, ayan, lagay na natin yung ating user ID and yung ating password. Pwede rin naman ang biometrics. Ayan na yung kalalabas. Parang, ano pa rin naman. Parang ganun pa din. Parang, ayan. Ah, ang services niya ay maternity na lang? Anong nangyari? Bakit ganyan? Parang, maternity? Wala nang ibang ano. אני לא באה באצבע מאשימה Ang לאף אחד. PRN ay בעזרת השם שהחטופים יחזרו אלינו. PRN המצב של contribution. Yan, kung הוא באמת מזערי. yung bago ngayon, bago ka magbayad, mag-create ka muna ng PRN. Kung magkano yung ihuhulog mo. אבל באמת לסייע. Tsaka may mga kung ano-ano pa yan. May mga option pa, may mga booster. הלא נודע הזה הוא הורג, הוא פשוט מכוון. אנחנו לא יודעים לקראת מה ללכת. אנחנו לא יודעים מה יוליד עוד שעה בעצם, לא יום, Ayan. שעה אפילו. זה לא קל. Ayan yung ating contribution for 2024. And this is for 2023. עם בריטניה בצאנה, בתימן. כן, היום אני מטפל בחזיתות הרחוקות יותר. 2022. ונכון, לפי דיווחים ברשתות הערביות, יש עכשיו בשעה האחרונה תקיפה. 2021. באזור סאנה. Tingnan ko nga, ano ba ito nag-start? 2015. מבצע מתגלגל שלהם פחות או יותר מאז שהתחיל המתקפות Okay, של החות'ים בים האדום. 2016. הם פועלים נגד החות'ים, לפרקים, לא עד כדי כך שהם יקרסו בגלל התקיפות האלה. Parang meron akong 2012. וזה לפי הדיווח הראה Diba? 2012, 2013, tapos 2014, ayan, tapos 2016 na uli ako nakapag ano. מה ההבדל בין התקיפות האלה באמת בין דרך הפעולה של ישראל לבין דרך הפעולה של Tapos הקואליציה הזאת? 2017. הקואליציה מנסה, איך לומר, לצמצם, להפחית את היכולת שלהם לפעול, 2018. בלי שנכנסים איתם באמת לאיזשהו קרב חזיתי שאמור, כמו שאמרתי, לכל 2019. אמריקאים. ישראל במכות שלה, בינתיים 2 שעליהן ישראל הודיעה באופן רשמי. 20. קודם כל מאותתת שיש מחיר שהם 2021. משלמים על התקיפות שהם מבצעים נגד ישראל. וגם שהזרוע הארוכה, כמו שגם קראו לזה פעם הראשונה, יכולה להגיע עד לשם, ובדרך זאת גם מאיים על האיראנים, 23. פחות או יותר במרחק דומה. ובדרך הזאת, לגרום לחות'ים And 2024. Dito sa 2024, medyo nagtaas ako ng hulog. Yan. Nagdagdag ako ng WISP. Yan, yung Workers Investment and Savings Program. Yun yung 70. Yan. Yung 70 pesos. 2.8 lang dapat yan eh. Since nagdagdag ako ng 70, yun yung papasok sa WISP natin. Nila ay nawala na. Maternity na lang natin. Ano kayang announcement? Okay, 2024 eskwela. Transaction. Wala naman akong documentary. Okay. So, dito pala pumasok yung ating mga requirements. And then, tapos ito yung sa benefits. Ayan. Yung mga, kung mag-claim ka, ito pa din yung mga ida-download mo. Medical. Okay. Retirement claim benefit. Ayan. Sickness. Okay.
Okay, good luck guys. Bye!